נסו רגע לחזור לתקופה בה הייתם תלמידי בית ספר. איזה שיעור לא אהבתם? מתמטיקה? אנגלית? צודקים גם. אבל מה לגבי שיעורי התנ"ך? משעמם. מה משעמם? אבל מה... לא כיף, לא מסתדרת עם המצעד. איך את חושבת היה אפשר לעשות את זה אחרת, בצורה הרבה יותר מעניינת? לא יודעת, שזה יותר יעניין אנשים, משעמם, בתכל'ס, זה שיעור מרובע, מגעיל. סיפורי התנ"ך. סיפורים מרתקים. התנ"ך, אולי הספר הנמכר והמוכר ביותר בעולם. השאלה, איך מאבדים את כל הסיפורים הללו, שכוללים בתוכם אהבות, מלחמות, ואפילו גם בגידות, להצגה של ממש. ויותר חשוב מכך, איך הנוער והילדים התחברו לסיפורים האלה. כי כמו שאתם יודעים, שיעורי תנ"ך לא משהו אהובים על כולנו. מתוקה לובליאנקר, תושבת קיבוץ בית השיטה בצפון, החליטה לעשות מעשה. ואנחנו כבר היינו על הרכב בדרך אליה. ילדים אוהבים לחוות דברים. אז אני חושבת שלקחת קטעים מהתנ"ך ולהמחיז אותם ולעשות מהם הצגה תוך כדי טיול, נותן ללימוד התנ"ך, עושה אותו יותר חווייתי. וככה ילדים יותר אוהבים וקולטים את המסרים. דברו, נשמע אתכם. שילוב של טיול ותיאטרון בעמק הירוק והנפלא הזה מעניק לצופים חוויה אותנטית ורוחנית שלא היו מקבלים אילו אותם סיפורים היו מתקיימים באתרים אחרים בארץ. כך אפשר לראות בין היתר את פרשיית נפילת המלך שאול וילדיו על הר הגלבוע, את יעל שבשקה בחלב את סיסרא, וגם את איזבל, אשתו המרשעת של אחאב בן עמרי. הגעתי לעמק וראיתי שיש פה המון יישובים, רכסים, הרים שמאזכרים אירועים שקרו בתנ"ך. ואמרתי לעצמי אז, כשטיילתי פה, היה נחמד מאוד אם היה אפשר להחיות את כל הסיפורים האלה מהתנ"ך שהיו כאן לפני אלפי שנים בצורת הצגה, להמחיז אותם, וזה כמובן גם תוך כדי טיול. איך תעזרו לי? ופניתי גם לאדוני וגם לשמואל ולא ענוני. התנ"ך מעולם לא נראה טוב יותר. אומרים לא מעט אנשים שכבר רואה את המיזם, ומוסיפים בחצי פה, כי לפי דעתם, כך צריכים באמת להתנהל שיעורי התנ"ך בבתי הספר. מתוקה לא ממש מבינה מדוע זה לא קורה במציאות. אני חושבת שהטיול והלימוד התנ"ך בצורה כזאת, בטבע ובמקומות ששם קרה, זה הרבה יותר מוחשי, עושה את התנ"ך יותר מוחשי ויותר חווייתי לילדים, ולכן זה מאוד מתאים לקהל הזה. טיול עם תיאטרון, או בקיצור טיולטרון, מביא עמו קסם מיוחד שמצליח לשעשע ולרתק את הצופים בו, גדולים וקטנים כאחד. מתוקה אם כן, הצליחה אולי במקום בו רבים אחרים נכשלו, והוא להביא את העבר שלנו להיות רלוונטי מאי פעם.